פניות שמאלה לא חסר סכנות ובעיות, כמו 1. שהייה ארוכה בתחום הצומת, 2. ריבוי נקודות מפגש מצדדים שונים בצומת, 3. מרחק גדול בין היציאה לפנייה ולכניסה, וקושי לזהות את הנתיב כניסה שלנו אחרי הפנייה, 4. שטחים מתים גדולים מימין ומשמאל בזמן הפנייה. בגלל הסכנות האלה יצרו דרישות חוק ברורות מאוד לגבי פניות שמאלה, ויש חשיבות מאוד גדולה לסוג הכביש שאנחנו נמצאים בו, ולסוג הכביש שאנחנו נוסעים אליו. למה? כי דרישות החוק באו לשמור עלינו בזמן הפנייה, כדי שנהיה כמה שפחות זמן בתוך הצומת, ונקטין את הסכנה של נקודות המפגש בין מכוניות שונות בצומת. אז הפנייה הראשונה שאני רוצה שנדבר עליה היא כאשר אנחנו נמצאים בכביש חד סטרי, ונרצה לפנות שמאלה. אנחנו נזהה את הכביש לפי תמרור, למשל כמו בתמונה לפניכם. כשנצא מכביש חד סטרי, נצא מהנתיב השמאלי ביותר של הכביש. וגם כשנרצה להיכנס לכביש חד סטרי, ניכנס לצד השמאלי ביותר של הכביש. זכרו, חד סטרי תמיד שמאל. כשאנחנו רוצים לפנות שמאלה בדרך דו-סטרית, שניתן לזהות אותו לפי זה שלא קיים לו תמרור חד סטרי, כמו שכבר למדנו, אז כשנרצה לפנות שמאלה, נתמקם ככל האפשר קרוב לאמצע הכביש, מבלי שנפריע לתנועה מכל כיוון אחר. יש לנו גם מצב של כביש דו-סטרי עם 2 נתיבים או יותר. אז אנחנו נבחר בנתיב השמאלי ביותר שבכיוון הנסיעה שלנו. עכשיו תחשבו על זה. כביש דו-סטרי יש תנועה משני הכיוונים. אנחנו נבחר את הנתיב שלנו ונתמקם באמצע ולא בשמאל, כי משמאל יש תנועה נגדית. גם אם יש 2 נתיבים בכביש דו-סטרי, אנחנו בוחרים את הנתיב השמאלי כדי לסיים את הצומת כמה שיותר מהר, אבל לא את הצד שמאל של כל הכביש, כי יש שם תנועה נגדית. עכשיו, אם נרצה לפנות אל כביש דו-סטרי, אז כשיש לנו כביש דו-סטרי עם נתיב אחד, נפנה לנתיב הימני ביותר בקשת רחבה. למה? כי כשיש נתיב אחד, נרצה להתרחק מהתנועה הנגדית כמה שיותר. וכשנרצה לפנות אל כביש דו-סטרי עם כמה נתיבים, נפנה לנתיב השמאלי ביותר בכיוון הנסיעה. למה? כדי לסיים את הצומת כמה שיותר מהר. התבלבלתם קצת? אז תקשיבו, כי עכשיו אני הולך להסביר על כל פנייה בנפרד מכביש אל כביש. אם נרצה לפנות מכביש דו-סטרי לכביש דו-סטרי, עם נתיב אחד לכל כיוון, 1, לא 2, נפנה ממרכז הנתיב שלנו בקשת רחבה אל הנתיב הימיני ביותר שאחרי הצומת. כדי שיהיה לכם יותר קל לזכור, אז מדו-סטרי לדו-סטרי נפנה שמאלה מהימין לימין. בפנייה שמאלה מכביש דו-סטרי לדו-סטרי, שיש לנו כמה נתיבי נסיעה, 2 או יותר, נבצע את הפנייה מהנתיב השמאלי ביותר שבכיוון הנסיעה שלנו, ונפנה לנתיב השמאלי ביותר שבכיוון הנסיעה שלנו. אם נרצה לבצע פנייה שמאלה מכביש דו-סטרי לחד סטרי, נפנה ממרכז הכביש לשמאל. מה זאת אומרת? אז אמרנו שבכביש דו-סטרי עם נתיב אחד אנחנו נהיה ככל האפשר במרכז הכביש. וכשנפנה לחד סטרי, נפנה לצד השמאלי ביותר של הכביש, כדי להיות כמה שפחות זמן בתוך הצומת. יופי, אתם מתחילים להיות מקצוענים, ואני מתחיל להתרגש כאן, כי עוד מעט אתם הולכים לתיאוריה. הפנייה הבאה שנדבר עליה היא פנייה שמאלה מכביש חד סטרי לחד סטרי. אנחנו נפנה משמאל לשמאל. מה זה אומר לנו? שנצא לפנייה, נהיה בצד השמאלי ביותר של הכביש, ואחרי זה נפנה גם לצד השמאלי ביותר של הכביש הבא.